שליטה, שחרור, כותרת שמלווה את התערוכה, בעצם מכסה כל מיני אספקטים של שתי המילים האלה והחיבור ביניהן. העבודה התחילה בעצם ב-2012, כשהתחלתי לעבוד על מגילות, לא בשביל המיצב שליטה, שחרור. הם היו יריעות גדולות, כל פעם הייתי פורסת בערך 4 מטרים של בד, ומציירת עליו. ובהתחלה גם הייתי גוזרת את היריעות. עד שבאיזשהו שלב הפסקתי לגזור והתחלתי לגלגל, והצטברה לי מסה של ציור שנשאר בתוך הגליל. ואז הבנתי שיש ערך מוסף למסה של הציור. ואז גם התחלתי ליצור איזשהו חיבור בין החלקים. כל פעם נפתחו 4 מטרים של ציור. ואז כשיצרתי את הציור הבא, השארתי לעצמי שארית מהציור הקודם, והציורים התחילו לדבר אחד עם השני, לחבור אחד לשני, ונהיה מין עולם ציורי מתמשך. יש שקיפויות של הצבע, יש גרעיניות של פיגמנטים, יש גרעיניות של צבע שאני מגרדת ומכניסה חזרה ומשתמשת בו ומעבירה אותו מציור לציור. יש המון היסטוריה והמון זיכרונות של ציור שעוברים בכל מיני אמצעים במהלך מציור לציור ומקטע לקטע בציורים. הרעיון היה לפרוס את היריעות הגדולות, את המגילות בחלל של הגלריה, וליצור איזושהי חוויה מקיפה. והצופה שנכנס לחלל יכול לעבור בין כל הקטעים האלה ולחוות אותם באופן שונה, והוא לא הופך אותם לשלו. וזה חלק גדול מהרעיון שעומד מאחורי המיצב הזה. זה באמת ליצור חוויה שיתופית שלי, של הצבעים, של הצופה, של האוצר, של החלל. משהו שהרבה יותר גדול מסך חלקיו.